אהלן, אני יבגני, בן 37, נשוי ואבא לשניים. אני עובד בהייטק, עשיתי הרבה ספורט כשהייתי בגילאי הנוער, ובעצם הגעתי לוולאד בחלוף השנים, כשהיה לי קצת קריירה עמוסה והרבה טיסות, והילדים נולדו, ורציתי כן לשמור על הכושר, ועם הפציעות שהיו לי, עם הפציעות שסחבתי מהג'ודו ומהספורט, שבעצם מישהו שילווה אותי בהתאם לקריירה שלי, בהתאם לילדים, בהתאם למשפחה. אז עשינו דרך מאוד יפה עם ולאד, כי גם אני הייתי מתאמן מאוד דורשני ומאוד מפתיע עם כל מיני מטרות משתנות, אם זה בהתחלה, בשנה, שנה וחצי הראשונות, זה הנטו אסתטיקה וקצת לזוז וקצת להתאמן וקצת לשמור על כושר עם הטיסות שהיו לי. אחרי שנתיים פתאום קפץ לי ג'וק של יאללה, בוא נחזור קצת לג'ודו ובוא נתחרה בג'ודו. אז התאמנו לאליפויות ישראל בג'ודו לקבוצות גיל, שבשנתיים האחרונות הייתי בפודיום של שתי האליפויות ישראל האחרונות. שנה שעברה היה עוד ג'וק שהקפצתי על ולאד, אמרתי לו בוא נעשה מרתון עם חודש הכנה. ואז ולאד עשה מחקר יפה והכין אותי למרתון, אז שנה שעברה עשיתי את מרתון פראג עם ליווי של ולאד. והיום עם כל הדברים שעשיתי אז אני משתקם מעוד פציעה, ועכשיו אנחנו עובדים על לשקם את הקרע שלי במיניסקוס שסחבתי משנה שעברה, ולמצוא מטרה חדשה.